והיום אני רוצה שנדבר על נושא שמטריד מיליוני אנשים, ולא משנה באיזה גיל, אקנה ופוסט-אקנה. אז בשביל זה, כמובן נמצאת איתי עכשיו מאיה סיפרסקי, נטורופטית, הרבליסטית קלינית, קוסמטיקאית ומומחית בטכנולוגיות פלזמה ואולטרסאונד. שלום מאיה, מה שלומך? היי רבית, מעולה. אז בואי, זה באמת מטריד, וזה יכול להיות מילדים, גיל ההתבגרות, ועד אנשים ממש בוגרים מבוגרים. איך אנחנו מכניסים את הפלזמה הזו לכל המשחק הזה שאנחנו רוצים לסדר אותו, את האקנה? שאלה מצוינת. אקנה, פוסט-אקנה יכולה באמת לפגוע בכל שכבות האוכלוסייה, בכל גיל. הסיבות הן באמת שונות ומגוונות, ואנחנו, כמו שאנחנו יודעים, חיים במדינה מאוד מאוד סטרסוגנית, אז ככה שזה יכול להתפרץ. בכל מקרה, פלזמה היא כלי יעיל מאוד, עד היום באמת השתמשו ביותר טיפולים קוסמטיים כאלה של מריחה וייבוש ואיזון של האור, ופלזמה בעצם נכנסה למשחק הזה והיא game changer אמיתי. יש לנו את הפלזמה לסוגיה, היא נמצאת איתנו בעולם כבר מספר שנים, יותר מ10, ומתפתחת כל הזמן. יש טכניקות של העבודה, יש סוגי פלזמה שונים, חמה, קרה, רציפה, ובעצם הפלזמה יכולה לפגוע במעטפת של החיידק שגורם לאקנה, אפי אקנס, היא בעצם מפרקת את המעטפת שלו ובכך גורמת להכחדתו. זה כבר שלב מאוד מאוד משמעותי בהכחדת האקנה. הדבר שנשאר לנו לעשות זה באמת לשלב כלים מעולם הנטורופתיה וההרבליזם בעצם כדי... שכבר הבנו שיש בזה, מה שנקרא, קשר שהוא בלתי נמנע, בין הנטורופתיה לטיפולים אחרי. נכון. אבל אני רוצה דווקא שרגע נדייק את הטיפול עצמו. הרי פלזמה, כשעכשיו הקהל שלנו שומע, לא בכך יודע או מכיר. אני יכולה להגיד מהניסיון שלי, כשהבן שלי באמת התחילו ככה ניצני אקנה, אז כמובן לקחתי אותו לרופא אור, קיבל את מה שצריך, ועשינו את הטיפול הרלוונטי. אבל כאן בעצם מחדשת לנו שיש כאן התערבות נוספת, שבעצם מועילה, הופכת את הטיפול להרבה יותר אפקטיבי, אני מניחה, וכנראה מתאים גם לגילאים הצעירים יותר, מה שפחות אולי ידענו שפלזמה יכולה לטפל, הטיפול עצמו יכול לטפל גם בחבר'ה צעירים יותר. אז בואי רגע נדייק את הטיפול, מה זה בדיוק הטיפול הזה? אוקיי, פלזמה היא בעצם אנרגיה שנוצרת על ידי התייננות של חמצן, או אם אני רוצה פלזמה קרה, אז אני אחבר את זה לגז אציל אחר, כדי שהטמפרטורה לא תהיה לי גבוהה מדי. אקנה היא מצב בעצם דלקתי, לכן אני ארצה לדעת בדיוק במה אני מטפלת, מה השלב של האקנה, איזה סוג של האקנה זה. אז אני אתחיל עם אבחון. דבר ראשון, אחרי שאני אבין מה יש לפניי, אני אגש לעבודה עם הפלזמה, ואז אני אחליט באיזה פלזמה אני רוצה לעשות, באיזה טכניקה, אם אני רוצה חמה, אני רוצה פרקשנלית, זאת אומרת יותר שתעבוד מלמעלה לאפידרמיס בעצמו, או שאני רוצה לחזור טיפה יותר פנימה. זה עניין של שיקולי דעת מקצועיים שנעשים תוך כדי האבחון, וגם לפעמים גם תוך כדי העבודה. אני יכולה לשנות את הפרוטוקול על פי מה שאני רואה בשטח. יש כאן טיפול בדלקת, מצב שהוא יכול להיות גם שמתחולל בכל הגוף, ואנחנו נצטרך להתייחס ולתת פתרון באמת שהוא פתרון שנתפר ספציפית לאותו מטופל, כן. עכשיו, גם אם הוא קיבל את התרופה שבדרך כלל רופאי האור נותנים, אנחנו ניקח את זה בחשבון ונעבוד יחד עם זה, כי היא גורמת בעצם להידקקות של האור, ויכול להיות, ואני חייבת לדעת אם הוא לוקח את התרופה הזאת, יש לה מספר תופעות לוואי, ביניהם אור דק, ואז אני חייבת לדעת איך אני ניגשת לטיפול בעניין הזה. הטיפול בפלזמה למעשה זה מכשור טכנולוגי מתקדם, נכון? זה מין ידית כזו, שזה מחליק את האור, זה בואי קצת יותר תסבירי מה זה הטיפול הזה. בהחלט, פלזמה היא בעצם אלקטרודה, שאני מחזיקה אותה ביד, עם ראשים מתחלפים, בהתאם למטרה שבה אני רוצה לטפל, ובעצם אני, על ידי ההפעלה,
שאני בעצם מייננת את הגז שבו אני משתמשת, נוצר לי סוג של כמו ברק שנוצר באטמוספירה, מתפרק בעצם על גוף שיש בו נוזל שהוא לח. זאת אומרת, אם אני אעשה פלזמה לתפוז, אני אצליח, אבל אם אני אעשה פלזמה לשולחן העץ הזה, אני לא אצליח. לא תצא לי ברקית, אני לא אצליח ליינן שום דבר. כמו ברק, שפוגע בעצם באדמה לחה, בעצים, ביצורים חיים, בעץ שהוא עדיין קצת רטוב ולח, אבל הוא לא יפגע למשל באדמה עצמה, הוא לא יעשה לה שום דבר. הטיפול הזה כואב? הטיפול הזה הוא טיפול שיש בו מן התחושתיות, ולכן אנחנו מאלחשים מעט לפני, בעזרת קרם, מאלחשים את המקום שמיועד לטיפול, כדי שזה יכאב פחות או לא יכאב. או לא יכאב בכלל. כן, זה גם מאוד מאוד אישי, אינדיבידואלי, כל אחד מגיב, יש לו כוח סבל אחר. דיברנו קודם על באמת טיפול תרופתי במצבים של אקנה, אולי בגיל המתבגר, תכף נגיע לגילאים היותר מבוגרים, אבל באמת אצל חבר'ה צעירים יותר, שזה לא סוד, שזה מאוד מפריע להם, והם באמת מטפלים, ואלה שלא מטפלים יוצרים לעצמם נזקים אחרים, כמו צלקות, אם מפוצצים או מתעסקים, ולכן אסור לעשות את זה, בטוח שזה לא נכון. יש מצבים שטיפול בפלזמה יכול גם לחסוך טיפול תרופתי, כי אני גם שמעתי כל מיני כאלה שלא נותנות תרופה לילד, כי מכל מיני סיבות ואג'נדות שלהם. כן, אנחנו מדברות על אותו דבר, אנחנו יודעות על איזה תרופה מדובר, אז כן, התרופתית, אני יודעת מה ההשלכות של תרופה כזאת. אם אפשר להימנע ממנה עדיף, מכיוון שיש... השאלה אם טיפול בפלזמה. כן, יכול לחסוך גם טיפול תרופתי קונבנציונלי. חד משמעית, כן. אם אני רואה שזה מקרה קשה, יש הרי סוגים של אקנה, אם אני אראה שזה מקרה מאוד מאוד קשה, מהזן הבאמת מאוד מאוד עמיד, אני אשלב שם צמחי מרפא טובים וחזקים, עם פוטנציאל גבוה של עבודה, עם תזונה מתאימה ועם טיפול בבית, וכמובן במכון, אצלי בקליניקה, ואז אנחנו נגיע לתוצאה נהדרת, בלי לפגוע בכבד, ובלי לדקק את האור. תוך כמה זמן? התוצאות ניכרות לעין כבר לאחר הטיפול הראשון. וואו. כן, יש איזשהו צמצום, יש איזשהו איזון, יש ייבוש של הנגעים, ואנחנו מתחילים ככה, בוא נגיד בין 4 ל-6 שבועות, אנחנו נוכל להגיע לתוצאה שהיא משביעת רצון. זאת אומרת שבטווח של משהו כמו חודש, חודש וחצי, יש ממש שינוי דרמטי? כן, אפשר. שזה מדהים, כי בטיפול התרופתי זה לוקח הרבה יותר זמן, ויש עוד כל מיני דברים שצריך לעשות, כמו, טוב, שמש אני מניחה שבלי קשר עדיף לא להיחשף, גם לא בתקופת הטיפול עם הפלזמה. אנחנו נגן על האור ממש טוב מהשמש, אני חושבת ששמש היא דבר טוב, פשוט צריך למנן אותה גם כן, ולדעת איך... אני מתה על השמש. אנחנו צריכים אותה, בלי שמש מי אנחנו. חד משמעית. תראי, עכשיו שאלה שבואי, הקהל כנראה מחכה שאני אשאל, מה הסיכונים בטיפול בפלזמה? האם יש סיכונים? אוקיי, שאלה שוב מצוינת כהרגלך, אבל אין סיכונים בפלזמה, הטיפול הוא טיפול בטוח וטוב, הסייג היחיד שאני אגיד פה זה שזה חייב באמת להיעשות על ידי מטפל או מטפלת שהם מוסמכים, שהם למדו ושהם קנו את המכשיר שלהם של חברה, זאת אומרת של חברה טובה, ולא ברשתות הסיניות, אני יודעת אם מותר לי להגיד את זה, אבל פלזמה... מותר להגיד הכל. אנחנו עושים את כל הסודות כאן, כי בסוף באמת המטרה שלנו זה לתת ולהנגיש את הטיפים הכי רלוונטיים לקהל ששומע אותנו. אז אנחנו מדברות על הכל, אין פילטרים. מעולה, אז מאוד מאוד חשוב, כי בשוק מסתובבים כל מיני סוגים של מכשירים שקוראים לעצמם פלזמה, והם לא באמת, והם תוצרת של החברות האלה שאמרתי מקודם, הסיניות, וזה מסוכן, זה מסוכן. אם הולכים לטפל בפלזמה, לא משנה אם זה לאקנה או לסתם טיפול אנטי-אייג'ינג, חייבים באמת לוודא שלמכשיר הזה יש תו תקן ישראלי, ושהמטפל או המטפלת שמבצעים את הטיפול, באמת עברו הכשרה ויש להם תעודה. אז למעשה אם אני עכשיו רוצה לקחת, לא משנה, את הבן שלי או את הבת שלי או את עצמי, הדבר שאני צריכה לבדוק, כשאני מגיעה לאותה מטפלת, טוב, אני כמובן תמיד מגיעה עם המלצות, ואני חוקרת, וזה ברור שאני לא מגיעה לכל אחת, אבל זה כן לבדוק שהמכשיר הספציפי שהיא משתמשת בו,
יש לו תו תקן ישראלי, זאת אומרת, זה מספיק? זאת האינדיקציה? ושל המטפל יש תעודת הסמכה שבאמת הוא למד לעבוד איתו. שזה בכלל כדאי שכשאנחנו הולכים לאיש מקצוע כזה או אחר, כדי נדע איפה אנחנו נמצאים. כמובן, כן, תקראי כמה המלצות שכתבו, תחקרי אליה קצת, תראי תוצאות שהיא עשתה, ותגיעי למסקנה אם את רוצה לטפל. אני אומרת גם אין כמו תחושת בטן. תחושת בטן זה הדבר שמוביל אותי. אינטואיציה. בדיוק, אינטואיציה, הבטן מדברת, האינטואיציה יודעת, הם יודעים טוב, החיידקי מעיים שלנו, להוביל אותנו לכימיה שמתאימה לנו, ואם משהו בבטן לא מתיישב, אז אני לא הולכת לשם, כאילו, זה... אני תמיד אומרת שזה גם המכשור, הטכנולוגיה, המוצר שאותה מוכרת, אבל הידיים שמטפלות. הידיים, נכון. זה כל כך חשוב, היד שמזיזה, שבסוף, את יודעת, מדובר באור שלנו, במיוחד בפנים שלנו. לגמרי, מטפל שבעצם משרה עלייך את הרוגע דרך הידיים שלו, ויודע מה הוא עושה, ויודע להרגיע אותך, ויודע לספר לך איך התוצאה הולכת להיות, מה צפוי לך, לעמוד ולהיות איתך בקשר גם אחרי שהוא עזב את הקליניקה שלך, ובעצם לתמוך בך, זה לדעתי מטפל שכדאי ללכת אליו. מאי, אני רוצה דווקא לדבר איתך עכשיו במעבר אחד, עד עכשיו ככה יותר היה לי בראש החבר'ה הצעירים שסובלים מאקנה, ואני רוצה דווקא במעבר אחד לעבור איתך באמת לחבר'ה המבוגרים, כי בסוף אקנה גם פורץ בגיל מבוגר יותר, זה קורה. גילאי מעבר, נכון, יש שם... איך את מאבחנת את זה, שאת יודעת שזה באמת אקנה, כי נניח עכשיו יושבת מישהי ששומעת אותנו בבית, ולא יודעת אם זה אקנה, יכול להיות שהיא חושבת שזה סתם פיצונים שתכף יעברו לה. אז אני רוצה ממש ככה שנדייק את ההבחנה של אקנה, כדי שהיא בסוף תגיע באמת לבעלי מקצוע, ותגיע אלייך כדי לטפל. נכון, אקנה היא באמת נפוצה יותר אצל החבר'ה הצעירים, אבל גם בגילאי מעבר למשל, מתפרצת על רקע הורמונלי, או לפעמים יש אקנה שנקראת אקנה רוזציה, שהיא בעצם התלקחות של מצב שהוא ליווה אותנו במשך כל השנים. שזה הפוסט. כן, זה מין סוג של אדמומיות כזאת, שאף פעם לא ידענו להסביר למה היא נמצאת שם, וזה סוג של התלקחות, זה יכול להיות על רקע הורמונלי, זה יכול להיות על רקע של חשיפה לשמש, או לאור שלא היינו בו, או אולי ביקור באיזושהי מדינה שטופת שמש. או לחץ, שבדיוק. מוציא את כל הדבר הזה החוצה. לגמרי, מצב מלחמתי, מצב של איזשהו וירוס שמתפרץ. יש מלא כאלה שבדיוק מגיעים ולא יודעים למה יש להם את הפלר הזה, את ההתלקחות הזאת, וברגע שככה אפשר לתשאל קצת, להסתכל תחת הזכוכית מגדלת, להבין לפי האזור, לפי סוג הפצעים, לפי הסיפור של המטופל, מטופלת, ולהבין מאיפה זה הגיע, ואיך אנחנו בעצם גורמים לזה לחזור למצב רגוע ונורמלי. אז קודם כל הבשורה היא שאפשר לטפל בזה, וכדאי לטפל בזה בזמן, אפילו למנוע את זה, והכי חשוב, לא להתעסק עם זה באופן עצמאי בבית, לא לנסות לפוצץ, לא לנסות לחבל בפנים, כי זה משאיר צלקות, וזה נורא אחר כך. לא לייבש. ופשוט להגיע, לטפל, לבחור באמת את המכשיר שיש לו את התקנים הרלוונטיים, ואני אגיד לך משהו שממש כך חידשת לי עכשיו, זה שאפשר לחסוך גם את הטיפול התרופתי במקרים מסוימים. כן, לצערי באמת היד קלה על העט שרושם את המרשם, ואז באמת לפעמים זה מיותר לגמרי, זה חודשים. אני מכאן מרימה טלפון לחברה טובה שלי, שהבן שלה, גם ילד בגיל ההתבגרות, עם איזשהו אקנה, שהיא אומרת לי, תקשיבי, אני כל כך מתוסכלת, לא עובר לו, אין תרופה שכמובן כל מה שהמליצו הרופאים, כמו שמקובל, והיא בכזה תסכול, שאם יש משהו עכשיו שאני אוכל לעזור לה, זה באמת להפנות אותה אלייך. שמחה, אני אעזור לך. ואני בטוחה שהפלזמה תיתן לה פתרון. אז מאיה, תודה רבה. זה נושא כל כך חשוב, כל כך כואב, כל כך מטריד, והבשורה היא שאפשר לטפל, וכדאי בזמן. אז תודה שהייתי איתי כאן. תודה לך, רבית. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, אני בטוחה שלמדתם, והכי חשוב, תטפלו באור הפנים שלכם.